מה קורה חבר'ה, ברוכים לנו לפרק חדש של דרגון בול סילבר 2. עכשיו אני רוצה לעלות פרק חדש שאתם ממש ממש חיכיתם לו הרבה מאוד זמן, של דרגון בול סילבר. ואם אתם לא יודעים על מה אני מדבר אתם תכף תדעו, כי פרק אחרון שעליתי לפני הרבה זמן, והנה זה פרק חדש, פרק משימות סודיות. עבר הרבה מאוד זמן מה שעליתי, זה פרק אחרון של המשימות הסודיות, ואני חושב שהגיע הזמן קצת להתקדם, כי יש במשימה הסודית האחרונה יש את המתקפה שאני ממש רוצה להשיג ואני לא יכול להשיג אותה, בגלל שכמו שאמרתי לכם, משימות סודיות אני עושה רק בסרטונים כדי שאני לא אפספס ולא אתם תפספסו. אז אמרתי יאללה בואו נתחיל כבר לעשות ובואו נסיים עם זה. אני רואה שאני אקח את וג'יטו בלו איתנו ככה שכן, רגע לפני בואו נראה אם יש לי מתקפות טובות. אוקיי, סופרנובה קולר, ביג בן קננה, סבבה, וג'יטו בלו. עכשיו בכוונה אני עושה את המשימה הזאת על אופליין ולא על אונליין, בגלל שאם אני אעשה את זה על אונליין זה כאילו יהיה קל מדי, ואז לחלק מכם שאין אונליין אתם כאילו פשוט אתם לא כל כך תבינו מה צריך לעשות. עכשיו אני אראה לכם בעצם שאפשר לעשות את המשימה הזאת גם על אופליין, אבל זה קצת יותר קשה, אבל אם אני אעשה את זה על אופליין תבינו בעצם איך עושים וזה יותר קל. אוקיי, זירו מורטל פליין, תוכנית אפס בני תמותה. סופר ג'יטו 2. הנה זה המסיר. לפני שאני ארוס אותך אני אסדר כמה דברים בעצמי. תבוא עכשיו אתך גוקו יבוא, גוקו בלק. מה לעשות זה? למה זה המסיר לך בבלק? מה? רגע, בעצם עכשיו אני אגיד לכם מה קרה בסיפור, עכשיו קצת קראתי והבנתי. בעצם בלק וזמאס עכשיו רבים אחד נגד השני, בגלל שבלק חושב שזמאס הוא חלש מדי בשביל להיות אל, ובלק, כאילו, לא יודע, משהו כזה, אבל זמאס חושב ש... בלק לא מתאים להיות אל בגלל שהוא בתוך הגוף של בן תמותה, משהו בסגנון, משהו בולשיט כזה, אבל נורא. עכשיו בוא נחסל אותו וזהו. אמרתי עכשיו בוא נחסל אותו וזהו. שיט, הוא עושה את הזה. אה, היי, רוצה לראות משהו יפה? טח. אה שיט. טח. מה זה מתקפה מסרוכה הזאת? אוקיי, עכשיו הוא הפך לסופר סיין רול. טח. טאנה. טח. ואם אתה רוצה לשחק מסריח? אני יכול לשחק מסריח. אני אשחק מסריח! נו באמת. למה אין לי פרפסיין? טוב אני לא אסיים. אוף שימולי קיבלתי סקיל. יש קיבלתי סקיל. אוקיי, סגרנו את המדר שלנו. אוקיי, מה יש לנו עכשיו? וואט דה פאק. למה אנדרואידים נמצאים כאן? טראח. ו... טראח. אוקיי, חבר'ה, מצטער שאני משחק מסריח, אני פשוט חייב להרוג את המרק, אני רוצה לקבל את אולטימט פינוס. למה היא לא חוטפת את זה כבר כמו שצריך פעם אחת? אוקיי. כמה היה?
אוי, וואו. אך, תמותי כבר. אוקיי. עכשיו בואי נראה מי נשאר. אוקיי, וואו, זה המהיר. יש! אוקיי, חבר'ה, ככה משיגים אולטימט פיניש. אוו וואו, אתה יודע מה מג'יטה יצא לזה לי את הצורה. בואו נהיה חזק, בואו נהיה חזק, בואו נהיה חזק, בואו נהיה חזק, בואו נהיה חזק. אוו וואו, תודה רבה זרס, יאללה. איך, אוי שיט, חבר'ה, ביג בן כמה מאה שלי לא מצליח להוריד אותו. טראח, אוח, הייתם איזה קומבו היה עכשיו, כל התרבות חבר'ה, לפרק אותו, לפרק, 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 לפרק. טראח. אוו שיט, חבר'ה, שאתה חושב שוויג'יטה בלו עומד למות ואני לא אוהב את זה. שלא תעז לקחת את החברים שלי! שלא, תעז. לגעת בהם! אני לא ניתן לך מנוחה. אפילו לא שנייה אחת, אנחנו נחסל אותך. אנחנו נפגע בך עד שתמות. אנחנו הולכים להרוג אותך! אוו שיט. אוח, כמה, סופר 17, מה סופר 17 קשור? טוב חבר'ה, אני אטפל בטמבל. או וואו, זה קשה. וואו, זה קשה. וואו, זה קשה בטירוף. או חבר'ה, זה קשה. יש לי תכונה שאנחנו צריכים קודם להיפטר מרוז. לפני שזה המס ימות. אוח, נזל. חבר'ה, אנחנו ארבע הם שתיים. הם שתיים חזקים, אבל אנחנו עדיין ארבע. אוקיי, חבר'ה, קדימה. בלק חלש, רוס, רוס חלש. עכשיו אני מבין שאני אנצח אותו. רוס פגיע. קדימה חבר'ה, עוד חלש מפגיע, זה הזדמנות שלנו לחסל אותו. תפסיק! אני רואה שבעצם פשוט מופיע מישהו במקום ומתחיל להרוג אותי. תפסיק להרביץ! או וואו. אני חושב שמשהו רע עומד לקרות. או וואו, שיט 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 שיט. טרח! יש לי תחושה שאול ריינג' קפסולם לא יזיק כאן. תפסיק יו, סופר 17 פשוט קופץ עליהם משום מקום. אני יודע סופר 17, טוב לך הגיע בקרוב. אך, תמות כבר! רוסר! אני לא מצליח לפגוע עוד בכלל. יאב! ביג בן! קרנה! אוקיי, בכוונה, בכוונה, לא עשיתי את זה עכשיו. אני רוצה ככה להרוג אותו בוודאות, אז בא לי לתת לו ככה איזה... ביג בן קנה מה שישאר לו קצת חיים.
יש! קיבלתי את הסקיל השני. אוקיי, נראה לי שקיבלנו שני סקילים בסרטון היום, ואנחנו על הגל. אובל. סופר 17, אני יודע שעכשיו אתה חדש בזימה ורס, יש לי עכשיו אתה חדש בדוקן באטל, אבל יש לך חדש בדוקן, סלובר שניתן לך מלוכה, או שנרחם עליך. אנחנו עומדים, להיפטר ממך! לא אתן לך לגעת בי! אנחנו נחסל אותך! אתה יודע מה, אני אעשה לך כמו שגואן עשה לאנדרואידים. שיט. איפה הייתי? אה, נכון. כמו שגואן עשה לאנדרואידים. בעתיד. בעתיד שבו לא היו אנדרואידים. שיט. אה וואו, טוב. אבל למה הדבר הזה לא הגיע כל כך? אוקיי, אז אני צריך כמו שגוקו עשה לאנדרואידים. לא, כמו שגוקו עשה לפריזה. ספיריט בומב! מה אתה יגיד עושה? אוקיי, חבר'ה, הוא שלי. שלי, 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 לא, לא, לא. שלי, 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 שלי. חבר'ה, שאף אחד לא יעזור אותו. שאף אחד לא יעזור. הוא שלי. הוא שלי! יש! ניצחנו. אוקיי חבר'ה, אז כמו שראיתם, המתקפות שקיבלנו עכשיו לא רגע, כן, הולי וורס, וזה כבר כאן, אני יודע, לייטנינג אוף אדסולוס אדסולוטיון. אוקיי, עכשיו ניקח את זה ונלך לבדוק עוד. וואי, רגע, יש לי תחושה שנוכל, לא, לא, אין בזה, אני בטוח שיש בזה וורפ של סופר סיין, ובגלל שאני אין סופר סיין, לא, לא, נראה לי אין בזה וורפ, כי כאילו אני יכול לטעון את זה עד כמה שבא לי. אוקיי, עכשיו נבדוק, המתקפה הראשונה שלנו היא... זה, כן, הדבר הזה של זמה, שמחזיק אחרי מעצבה שלו, נטען עד הסוף וטרח. יוצא משהו מטורף טוב אצלי, בגלל שהמכות שלי לא כאלה חזקות, אז זה לא מוריד כזה הרבה. אבל אפשר לראות לפי היחס. אם טוענים את זה 1, 1,000 ומשהו, טוענים 2, 2,200, ואם טוענים עד הסוף... 2,700, תכלס אבל אצל זמה זה מוריד הרבה יותר, זמה זה מוריד ממש הרבה. אוקיי, ויש את זה, כן. טרח, טרח. אם מתרחקים זה מוריד 1,474, אם מתקרבים זה מוריד 2,023. טוב, סבבה. טוב חבר'ה, זה הסרטון, אני מקווה שאתם רוצים לעשות לי לייק וסובסקרייב. נתראה בשאר הסרטונים הבאים שלי. ויאללה ביי! のは貴様たち人間の光、悪しき者を貫け、聖なる激